ואני התבצע תיקון בקן, תיקנתי את החלודה בקן, היה חלודה ולא היה נראה טוב, עכשיו זה נראה מצוין, זה חדש, לא שמים לב אפילו שתוקן הקן, שהחלודה, פס, משתלב יותר עם הנוף, מגיע לרמה של 90%, שימו לב עכשיו את התיקון, תגידו לו אם אני צודק, ראיתם את היה לפני, עכשיו תראו אחרי. ראיתם, תיקנתי את החלודה, אין, לא רואים הבדל בגימור, הגימור מגיע לרמה של 100%, כמעט 90%, אז זה יצא כמו חדש, באמת זה אופציה מעולה, במקום לשבור את האמבטיה או להרוס אותה ובגלל שיש קטע של חלודה. אפשר לתקן ולחדש אותה ולעשות אותה חדשה, כאילו לא שמים לב. וזה לא פתרון טוב לבוא להלביש אמבטיה אקרילית על החלודה, כי אקרילי אמבטיה הלבשה זה פלסטיק שכל מכה קטנה היא נסדקת, היא נסרטת, חודר למים בין האמבטיה המקורית לחדשה. לתקן, להתמודד עם הברזל, כן, כמו ברזל. אחלה, אני מקווה שאתם רוצים.